שלום לכם. את גד אני מכיר כבר הרבה שנים. הוא אמנם ישראלי לכל דבר, אבל הוא גר בניו יורק. כששאלתי אותו פעם איך זה שבחור ערכי כמוהו לא גר בארץ, הוא אמר שלאדם ערכי אין רק ערך אחד, שציונות זה אמנם ערך חשוב, אבל נוחות היא ערך לא פחות חשוב, ולכן בינתיים הציונות בהקפאה. אבל אל תדאגו, ניחם אותי. כשיפסיק להיות נוח, הציונות תפשיר. ככה זה עם חכמים שאוהבים נוחות. בגלל שהם אוהבים נוחות, הם חיים באמריקה, אבל בגלל שהם גם חכמים, תמיד יש להם הסבר משכנע למה זה נכון. בפעם הראשונה פגשתי את גדי בהרצאה, ואני גם זוכר את השאלה שלו. תגידו, שאל באמצע הרצאה, זה אמנם לא קשור לנושא, אבל הבגדים האלה, מה הסיבה שאתם לובשים אותם? לא הגיע הזמן להתעדכן? אתה יודע, כובעים וחליפות זה כבר לא באופנה. למה אתם תמיד מתעקשים להיות שונים? ולא שיש לי משהו נגד כובעים, בגדים זה עניין של טעם, אבל בכל זאת, בסך הכל בגדים, למה לעשות מזה עניין כל כך גדול? את התשובה עניתי לו אחרי 2 נפגשנו אחרי עוד הרצאה, ואז שאלתי אותו איפה אני יכול לקנות חליפה לשבת. וגדי חייך. הגעת אהרון למקום הנכון. בגדים זה התחום שלי. תקשיב אהרון, אני לוקח אותך לאוטלט מיוחד שעוד לא ראית. ומה מיוחד שם אני שואל? מה מיוחד הוא אומר לי? הכל, הגודל, המבצעים, המותגים, אפילו המחיר, אתה מבין? ג'ינס שאתה קונה $800, בעצם לא אתה, אבל אם כבר נוסעים, אז גם אני צריך לקנות כמה דברים. בקיצור, אני אקח אותך. כשהגענו, גדי נכנס לחנות של הג'ינס $800, ויצא עם ג'ינס אחד ועם פחות $200. הוא היה בעננים. אתה מבין, אהרון, הוא אומר לי, זה אמריקה. במקום 800, 200. את האמת, חברים, לא כל כך רציתי להשבית לו את השמחה, אבל הפיתוי היה גדול מדי. אתה רוצה להגיד לי, אני אומר לו, ששילמת $200 על מכנסי ג'ינס? בארץ אתה קונה ג'ינס ב$100 בשוק. גדי התגלגל מצחוק, לכן הוא גם לא שם לב שהוא נכנס למלכודת. מה אתה משווה ג'ינס משוק הקרמל לג'ינס הזה? תתבייש לך, אהרון. זה לא ג'ינס, זה ארמני, אהרון. ולמה ארמני זה כל כך חשוב, אני שואל? תראה, אהרון, אומר לי, גדי, אני לא יודע בדיוק מה המושגים שלך, אבל בגדים זה לא רק סמרטוט שמכסה את הגוף. אולי בארץ זה ככה. באמריקה לבגדים יש מסר. פה הבגדים יודעים לדבר. פה הבגדים שאתה לובש מספרים לאן אתה שייך, כמה אתה מרוויח בחודש, איפה אתה גר ואפילו איזה רכב יש לך. אתה מבין? בטח שאני מבין, אמרתי לו, מבין ועוד איך. מה שאני לא מבין זה למה אתה לא מבין, למה הדתיים מתלבשים כמו שהם מתלבשים. עכשיו גדי לא הבין. מה זה קשור לג'ינס שלי, הוא אומר, ועוד איך קשור, עניתי. אתה זוכר מה שאלת אותי בפעם הראשונה כשנפגשנו? אתה שאלת אותי למה החרדים לא מתעדכנים, זוכר? אז הנה התשובה, אתה ענית אותה. אתה אולי לא יודע, אבל את תרבות המותגים לא המציאו באמריקה. היהדות חתומה על זה, זה פטנט רשום שלנו כבר לפני אלפי שנים. היהדות לימדה אותנו שבגדים זה לא רק סמרטוט שנועד לחסות את הגוף. כבר אז היא לימדה אותנו שלבגדים שאנחנו לובשים, יש 3 תפקידים, לא פחות. 1 מעשי, 1 מהותי ו1 חינוכי. התורה מלמדת אותנו שמצד אחד הבגדים מכסים את הגוף, אבל מצד שני הם מגלים את הנפש. היהדות מלמדת שהבגדים שאנחנו לובשים ממתגים אותנו בדיוק כמו שהארמני שלך ממתג אותך. השאלה היא רק לאיזה מעמד אתה מבקש להשתייך, אתה מבין? הבגדים שאנחנו לובשים זה הארמני שלנו. אלא שכשהתחלנו להתלבש, ארמני עוד לא היה בסביבה. הבגדים שלנו, אמרתי לגדי, מלמדים על סדר הערכים שאיתו אנחנו מזדהים, גם אם לא תמיד מצליח לנו. גם אם אנחנו לא תמיד מכבדים את הבגדים במעשים שאנחנו עושים, אבל עדיין אנחנו גאים להשתייך לסולם הערכים שהבגדים האלה מייצגים. אתה מבין? החרדים והג'ינס שלך זה ממש אותו דבר, רק עם הבדל אחד. כשאתה, גדי, קונה ג'ינס, אתה בודק אם הוא תואם את המעמד הכלכלי שאליו אתה מבקש להשתייך. והבגדים של הדתיים הם נבחרים לפי המעמד הערכי שהם מייצגים. ויש עוד דבר אחד חשוב. היהדות מלמדת שבגדים זה עסק רציני. כשאתה לובש בגד של מעמד מסוים, הוא משפיע על ההתנהגות שלך. אתה מבין? יש כאן יחסי גומלין. הבגד מכבד אותך, אבל גם אתה צריך לכבד את מה שהוא מייצג. עם יד על הלב, גדי, אם כל מי שלובש ג'ינס של ארמני היה מתנהג כמו אלה שלובשים את החיקוי, הוא היה עולה אותו דבר, אתה מבין? מסתבר שבגדים זה לא בסך הכל. הם תורה שלמה, וזה כתוב בפרשת השבוע. בפרשת תצווה, הקדוש ברוך הוא מלמד את משה שלכהן הגדול צריכה להיות מלתחה ייחודית, שנאמר,
ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת, והיו על אהרון ועל בניו בבואם אל אוהל מועד, או בגישתם אל המזבח לשרת בקודש. על הפסוקים האלה כותב הנציב בביאורו לתורה, שיהא אהרון מקדש עצמו ומתנהג בחסידות ובפרישות נבדל מכלל ישראל. בפסוקים האלה הקדוש ברוך הוא מלמד את משה שלבגדים של הכהן הגדול יש שני תפקידים. אחד, להזכיר לו לפני מי הוא עומד ולהתנהג בהתאם. והשני, לגרום לאלה שרואים אותו להבין לאיזה מעמד רוחני הוא שייך. בדיוק מה שהארמני שלך מלמד עליך, אבל ברוחניות. ועוד משהו קטן גדי, תדע לך שיש לא מעט דתיים שדווקא יסכימו איתך ולא איתי, וגם הם יגידו שהאמת לא נמצאת בבגדים, ושלא צריך לעשות עסק כזה מהם, ושאפשר לעבוד את השם גם מבגדים אחרים, ושהיראת שמיים לא תלויה באורך הפאה או החצאית, ושיש דתיים שמביישים את מה שהם מייצגים, ושאפשר להיות לא פחות ירא שמיים גם עם בגדים אחרים. ואתה יודע מה? הם לא לגמרי טועים. אבל ישנה שאלה אחת שהם יצטרכו לשאול את עצמם. למה הם רוצים לעבוד את הקדוש ברוך הוא דווקא עם בגדים אחרים? ואת התשובה הם יצטרכו לענות רק לעצמם. איך אמרת? כשאתה קונה בגדים אתה מבקש להראות לאן אתה שייך? בדיוק כך. שבת שלום.